There was a young man who came with his family. His name was Beitz. The Beitz family was the young man who came to Borislav in 1941 to manage the economic corporate life of the Beskiden Erdölgesellschaft or Karpaten Erdölgesellschaft. I'm alive because of him. A lot of Jewish people are alive because of him. Mr. Beitz became Chief Administrative Officer of the drilling inspection activity in Borislav for the Carpathian Oil Company. He was the Chief Administrative and Finance Officer. Among other things, he was responsible for the company's so-called Jewish labor force. It is clear that at first he didn't realize what was happening to the Jews of Borislav. His idea, according to my dad, was that by getting Jewish labor and by giving them jobs, he will be able to work with the Gestapo and the SS and negotiate some protection. Given the abilities and knowledge of the industry, my father was among very few, a handful of men who worked in the office of the headquarters of the petroleum industry, Beskiden Gesellschaft. And in command of this whole office was a German by the name of Berthold Beitz. And my father worked actually for him with few other men. And in August 1942, they took away my mother and my sister, and I was working out of the, they call it, out of the house. And when he found out that there was a roundup, and they took everybody to the railroad station where they have a freight cars, and they loaded them up, and they were about to leave, I don't know, that evening or following day. And my father found out, he and another man was an engineer, the Engelberg was his name. His daughter was also taken away. So they both begged this Beitz if he could do something. So finally they convinced him. So he got into the car and he went to the railroad station in 1942. This Beitz with a Gestapo officer knocking on, there was a noise, of course, and screams and yellings, and he knocks on every freight car and he yells the name Klinghoffer Engelberg. Klinghoffer was the name of my sister, my mother, and Engelberg. And finally in one of this car, the doors open, and that is my mother and my sister. So they grabbed my sister, and as she was pulling my mother, that SS man shoved the door and pushed my mother back. And that was the last of my mother. And my sister, then he went to another car, and he picked up this girl, Engelberg, and the two of them survived. There was certainly a crucial experience for him at the train station. He saw small children who were of no use for forced labor being deported. Then it became obvious to him that a mass murder was planned. כשעבדנו שמה, יצאנו בבוקר מהבית כדי להגיע לווילה שלו, וכך יצאה גברת בייץ, צעירה, נחמדה, בלונדית כזו, גרמניה, ועם ילדה על הידיים, ואמרה לי, Sie haben schon gefrühstückt? אמרתי שאני מחכה לאבא, אני התכוונתי שאני נאכל יחד עם אבא, אבל הבנתי שאבא נתפס בטח כשעשה את דרכו לבייצים, ואז עזבתי את הדירה שלהם. בינתיים הופיע גרמני, ומדהים כפי שהם עלו, ותפס אותי והכניס אותי לתוך המחסן. בפנים היה מצב נוראי. היו שם כ-800 איש, כבר
שנתפסו, וכל פעם הגיעו אחרים והדלת נפתחה. בסוף אמרו לי, אבא שלך שמה באיזה מקום. הלכתי, פגשתי אותה. פתאום מודיעים שמי שיש לו ער, זה היה ארבייץ שעבד בבסקידני. לי לא היה דבר כזה, אבל אבא קיבל מבייץ כזה ארבייץ. עד שתורנו הגיע, אבא יצא ראשון, ואני מתחת למעיל שלו, היה לו מעיל גדול כזה, ואני נכנסתי ככה מתחת למעיל שלו בחלקי, וככה יצאתי מהדלת. שם ישבו שני גרמנים, ועל ידם ברטולד בייץ. בייץ אומר, Das ist mein Arbeiter. זה העובד שלי. אז אבל אומר לו הקצין הגרמני, אין, הוא איננו, ist nicht in Liste. התחילו להתווכח, והגרמני לא רצה לשחרר אותי, ובייץ עמד בתוקף לשחרר אותי, ואז אבא ניצל את זה שהם התווכחו, סחב אותי איתו אל הקבוצה ששוחררה. My mother decided in that time, let's run into the fields and find a hiding place in a field. We ran out, the three of us, and we did run. And then all of a sudden, a Ukrainian peasant with a wagon full of hay came into the field. He recognized my mother. He started shouting, Pani Shorova, that was Mrs. Shore. There was really no place to hide. It was a field. He put my mother, me, and my sister on a wagon, and he brought us to Colosseum, which was a movie before the war. We were there 3 weeks in the Sammelstelle on Colosseum. We knew one good thing, that my dad knew that we were caught. I don't remember in the 3 weeks of ever getting water or food. Beitz told them that I and my mother and my sister, she was so little, will work for him. And we went with him, and he brought us individually to the Mrazhnitsa labor camp. גרנו בגטו ביחד עם עוד 7-8 משפחות בדוח הקרב. ליד ביתי היה גר נער בגילי בשם לודוויג היס ביחד עם הוריו. גם הוא כמוני נחשב לבלתי לגלי, מאחר ולא צוידנו באות R שהבטיחה הגנה זמנית מפני משלוח למחנה המוות. בקיץ 1943 שמענו מאוחר בלילה צעקות בגרמנית ובאוקראינית שהלכו וקרבו למסתור בו לנו. מיד נפרץ לוח אחד של המסתור, ולאור הפנסים של המחפשים התגלנו. הוא הוביל אותנו לקומה השנייה, שם הוכנסנו לחדרו של מפקד המשטרה. הוא חקר אותנו תוך הבטחה שסופנו יהיה כמו של כל יתר היהודים. באותו הרגע התערב המתרגם ואמר בפולנית, אתם משוחררים ורוצו מיד למשרדו של הדירקטור בייץ. לודוויג ואני נקראנו לחדרו של מר בייץ, ששאל לשלומנו ואמר שהוא שמח שהצליח להוציא אותנו מבור ההריגה. באותו מעמד הורה למזכירתו להעניק לשנינו תג R, ובכך להציל אותנו ממוות בטוח. מסתבר שמר בייץ פנה לממונה על מגזר היהודים מטעם מוסדות ה-SS, והצליח לשכנע אותו, אינני יודע איך, לחוס עלינו ולהחזיר לנו את החיים. Mr. Beitz always plays down his efforts. He explains that he was very young at the time and didn't worry too much. But I'm convinced he realized it was very dangerous. He saw what was happening and was directly involved. Mr. Beitz was in fact arrested twice by the Gestapo for his assistance to the Jews.
אנחנו במקרה עבדנו בהנהלת חשבונות, ומחלון של המשרד ראינו את בייץ, היו לנו מפתחות למשרד שלו. הוציאו שם מהארון כמה מסמכים, מסמכי עבודה, פולנים, זאת אומרת, מסוג שהוא עובד, נתנו על זה את החותמת, ושם היה פקסימיליה של בייץ, זאת אומרת חותמת שלו, והוציאו כמה מסמכים האלה. אז באו גסטאפו למשרד שלו, ואנחנו מהחלון ראינו, איזה כבר שמענו, שם היו צעקות, ראינו את גסטאפו הוציא את בייץ מהמשרד והלכו. ובאותו לילה הסתכנו עוד פעם, שוב פעם נכנסו למשרד של בייץ. זה תמיד היו יחד, מטוס וציג היו ביחד. כל הסיפור הזה שנכנסת למשרד, שהשתמשנו בחותמת של בייץ בשביל להציל אותו, היו לנו תמונות של הכלב שלנו, הדבקנו אותם וכתבנו דויטשר הונט. זהו הציל אותו. כשמחר באו, מצאו את התמונות על השולחן, את המסמכים על השולחן, ואז הבינו בייץ היה בבית הסוהר, ידענו שזה לא עבודה של בייץ. בן דוד של אבי, ששמו היה גוסטף רוס, משפחה ידועה של אנשי מצלמות וצלמים. הוא גם כן עשה אלבום למשפחת בייץ. הוא סידר לי דרך בייץ ניירות, ואז בניירות הופעתי יותר מבוגר, 4 שנים, וכמובן מקום עבודה היה לי, עבדתי שם באופן רסמי, מקום בלתי רסמי גם כן כאילו עבדתי, וכך ניצלתי במשך סוף 42 עד 43 וכמה מחברים שלי. בייץ היה שם הכל על קלף אחד, כי במקרה והיו תופסים אותו בלשון פשוטה, או במקרה והיו רואים מה שהוא עושה, היו מיד לוקחים אותו והורגים אותו, גם את אשתו וגם את הבת הקטנה שלו, ולבת היו מוסרים לאיזה אימוץ. זה דבר לא משתמע לשתי פנים. הוא היה בן אדם מאוד ישר, מאוד הומני ומאוד רגיש לסבל. בייץ היה גם בן אדם אציל נפש. הוא עזר בכל המובנים, ועל זה מגיע לו הערכה, והוא צריך להישאר כזה, על מנת שגם דורות הבאים ידעו איזה נר עם אור גדול היה בזמן שמסביב הכל היה חשוך.